בוקר טוב. עזריה, שוב. שלום, בוקר טוב. אנחנו נמצאים במצפה הכוכבים על שם וויז, במצפה רמון, ורצינו להציג בפניכם את המצלמות שלנו, מצלמות המטאורים. כמו שאתם רואים, היום זה היה יום חשוב, אנחנו שמנו על המצלמות מדבקות יפהפיות שאבי עשה עבורנו וענת תכננה אותן. ובקצרה, שתי המצלמות האלה, IL-002 ו-IL-0003, הם שתיים מתוך ארבע המצלמות שיש לנו כרגע. הפרויקט הזה התחיל לפני כשנה. התחלנו עם IL-0001, שהיא מצלמה שנראית מאוד דומה לזה, והיא יושבת על הגג במצפה הכוכבים בגבעתיים. כולם מוזמנים לבוא לראות. המצלמות האלה הן חברות ברשת עולמית ב-Global Meteor Network, ואנחנו כמובן השלוחה הישראלית, ה-IMN, ה-Israeli Meteor Network, גאווה מקומית. מה שעושות המצלמות האלה הן מאוד פשוטות. בתוך הקופסאות עצמן יש רק מצלמה מאוד מאוד קטנה שהיא מחוברת בכבל למחשב רסברי פאי שיושב למטה בתוך הבניין. כל אחת מהמצלמות האלה מריצה תוכנה שנכתבה על ידי מנהל הפרויקט, איש בשם דניס וידה, איש מאוד מעניין, שלקח על עצמו לעשות רשת עולמית שבה לכל אחד מאוד זול, דבר כזה עולה 450 יורו, לכל אחד יכול, כל בן אדם שיש לו, נראה לו שיש לו חתיכת שמיים עם מעט זיהום אור, יכול לשים מצלמה כזאת, והתוכנה הפנימית עושה את כל מה שצריך. היא ממתינה שהשמש תרד, מתחילה לצלם וידאו כל הלילה עד הזריחה. תוך כדי צילום התוכנה מנתחת את הפריימים, מזהה דברים שנראים כמו מטאורים, והיא זורקת את הפריימים שאין בהם שינוי. בבוקר, אחרי שהעבודה מסתיימת, עובר שלב של עושים זיהוי ממש של מטאורים, ששם מנקים את כל מה שנראה כמו מטאור, אבל זה לא, כמו זבובים וחרקים וציפורים ומטוסים והליקופטרים וכל דבר שזז בשמיים, אבל זה לא מטאור. ועל הדברים שהם לתוכנה נראים ממש כמטאורים, עושים זיהוי מאוד מדויק, מחשבים לפי מצב הכוכבים שצולמו באותו רגע, עושים מה שנקרא plate solving, מזהים את המיקום המדויק של הכוכבים, ואז אפשר לדעת ממש במפורש את הקואורדינטות של תחילת המטאור וסיום המטאור. גם לפי העוצמה של הכוכבים שמזוהים מסביב, אפשר לזהות את העוצמה של המטאור לאורך כל המסלול שלו. את כל הדברים האלה התוכנה הפנימית עושה את זה בצורה עצמאית, ובבוקר כשכל הנתונים של הלילה נותחו ויצאו מהם תוצאות, אורזים את התוצאות ושולחים אותם לשרת המרכזי שיושב בקנדה. מהשרת המרכזי הזה יש חברה אחרת שמייצרת עמודי ווב שכולם מוזמנים להיכנס אליהם, globalmeteornetwork.org, ושם בפנים יש כניסה ל-RMS, שזה שם הפרויקט הזה, ושם המצלמות הן מקובצות לפי מדינות. כרגע יש איזה 200 ומשהו מצלמות בעולם, חלקם עובדות, חלקם לא עובדות, כל אחת עם הקצב שלה, וגם ישראל מופיעה שם עם 4 מצלמות. כמו שאמרתי, יש לנו 4 מצלמות, הראשונה במצפה בגבעתיים, שתי מצלמות כאן, זאת הייתה קודם, זאת באה לאחר מכן, ולפני כחודש שמנו את האחרונה בקיבוץ נאות סמדר בדרום, 50 קילומטר צפונה מאלעד. מה שמעניין זה שהמצלמה הזאת שמסתכלת דרומה, כן, אצלנו פה הצפון הוא בכיוון ההוא, המצלמה הזאת מסתכלת דרומה, מולה על אותו תא שמיים מסתכלת המצלמה מנאות סמדר. מה שזה מאפשר, זה עדיין לא בתוקף, אבל
אנחנו בשלבי הרצה. כשההרצה תסתיים, יוכל להיות מופעל אלגוריתם שעושה טריאנגולציה, שממש מאפשרת לזהות את המסלול התלת-מימדי, לא רק הדו-מימדי, אלא גם התלת-מימדי של המטאור. זה דבר מאוד מעניין, כי זה אותו מטאור, התוכנה צריכה לזהות שאותו מטאור זוהה גם מהמצלמה הזאת, גם מהמצלמה השנייה, ואז להתחיל לבנות מתוך שתי התמונות הדו-מימדיות, לבנות את המסלול התלת-מימדי. הפרויקט הזה כבר רץ כמה שנים טובות, אנחנו כמו שאמרתי הצטרפנו בשנה האחרונה, ואת התוצאות שלו הן נגישות לכל אחד למעשה, כל מי שרוצה לעשות איזשהו פרויקט מחקר שמתבסס על הנתונים האלה יכול לעשות זאת, מי שמעוניין אפשר לפנות אלינו ואנחנו נסביר את כל זה, זה מאוד פשוט, ויש כבר לא מעט פרויקטים שרוצים להשתמש בהם. א', התוצרים מיוצאים גם לנאסא, אפשר להיכנס לאתר של נאסא ויש שם קישור לרשת הזאת, ל-GMN, ל-Global Meteor Network, ויש פרויקטים שלמשל רוצים לחקור תופעות שקורות כשמטאורים נכנסים לאטמוספירה, לחקור את סוגי הגלים האלקטרומגנטיים שנוצרים בזמן החדירה לאטמוספירה, ולחקור אותם בכל מיני סוגים של גלים, גם ויזואלי, ואז פרויקט כזה יכול להיות מאוד חשוב כי הוא מזהה את המטאור ומזהה את הזמן של תחילת התופעה, ואז אפשר למשל לשים גם אנטנות רדיו ולעשות תאום, קורלציה בין שני סוגי הממצאים ולשייך אותם לאותו מטאור. יש פרויקטים אחרים שמחפשים מה שנקרא בולידים, כלומר ממש התפוצצויות גדולות של מטאורים, שבסופו של דבר יש תקווה שהם יניבו מטאוריטים, כלומר חתיכת סלע או מתכת או משהו שהגיע מהחלל, וממש שיהיה אפשר לזהות מתוך המצלמות האלה איפה אזור הפגיעה בקרקע, ואם בצורה מובהקת מזהים שמשהו נפל איפשהו על הקרקע, כי אם זה נופל נגיד באמצע האוקיינוס זה קצת קשה למצוא אותו, אבל על הקרקע אפשר לשלוח משלחת ולמצוא את המטאורית, את מה שנשאר על הקרקע, וממש לשייך אותו לתופעה כמו שראו אותה בכל מיני סוגים של סנזורים, באור נראה, בגלי רדיו ובכל מיני סוגים של גלאים אחרים. אז זה פרויקט שבהשקעה לא גדולה מאפשר לתרום למדע, וכל אחד שמעוניין יכול להתעניין, כמובן אנחנו יכולים לספק את המידע. כמו שאמרתי בינתיים יש לנו 4 מצלמות, למעשה נרכשו בארץ 6 מצלמות עד עכשיו, אנחנו מקווים שבזמן הקרוב נקים מצלמה בטכניון, היא כמעט מוכנה ויש לנו שיתוף פעולה טוב מאוד עם האנשים המקומיים, היא צריכה להיות מוקמת עוד מעט, ואנחנו עובדים גם על מצלמה שתוקם על החרמון במצפה הקרינה הקוסמית שנמצא שם כבר, שהוא שייך לאוניברסיטת תל אביב, שם התנאים הם קצת יותר מאתגרים כי המזג האוויר הוא קצת עצבני שם, אז נראה לנו שקופסאות כאלה הם לא כל כך יחזיקו מעמד ברוחות, בהבדלי טמפרטורה, קיפאון, שלג וכל הצרות שיש שם על החרמון. אז אנחנו מנסים כרגע למקם את המצלמה הפנימית בתוך מארז יותר קטן ויותר מוקשח שיחזיק זמן בתקווה ליותר זמן. המצלמות האלה כמו שנמצאות הן יכולות לשמש לשתי מטרות בגדול. אחת המטרות שהיא מעניינת מאוד זה לעשות מה שנקרא טריאנגולציה שסיפרתי, ששתי מצלמות מסתכלות על אותו תא שמיים ואז אפשר להוציא מזה מסלולים תלת ממדיים, אז זאת מטרה אחת. המטרה הנוספת היא פשוט כיסוי שטח, שזה אומר למשל שאני אפרסם בקרוב מפה שאפשר לראות אותה בגוגל ארת, שרואים
בגובה של 100 קילומטר את השטחים שמכוסים על ידי המצלמות, כל אחד בנפרד, ואז אפשר לראות ביחד את המוזאיקה של המצלמות שלנו בארץ. אז יש לנו מצלמה שמסתכלת צפונה, והיא מגיעה מאוד רחוק צפונה, ברום של 100 קילומטר, זאת מסתכלת דרומה, ויש לנו גם את השתיים האחרות, אבל עדיין יש אזורים גדולים שהיה נחמד אם היו לנו מצלמות שמסתכלות גם לכיוונים האלה. נגיד, בלי להיכנס לבעיות עם השכנים, אם נשים בחרמון מצלמה שמסתכלת דרומה, נוכל לשים גם מצלמה שמסתכלת צפונה, לכיוון לבנון או לכיוון סוריה. ובערבה אפשר לשים דברים שמסתכלים לכיוון ירדן, פשוט כדי שיהיה כיסוי יותר גדול של השטח שהמצלמות האלה מסתכלות עליהן. אז לסיכום, זה פרויקט יחסית זול, דורש מעט מאוד, יחסית, עבודה. עדיין צריך מישהו שמבין מה קורה כאן כדי שיוכל לטפל בבעיות. ההתקנה היא פשוטה, כל מה שצריך זה איזשהו עמוד או קיר שאליהם אפשר לחבר את הזרוע של הבית של המצלמה, כבל שיורד למחשב, ולמטה במקום מוגן המחשב שהוא רסברי פאי, זה קופסה בגודל כזה ורובי כזה, צריך שני שקעים בקיר ורשת וי-פיי או רשת אינטרנט, כבל, כדי שהוא יתקשר לדרך לרשת העולמית וישלח את התוצאות. אז כל מי שמעוניין, תיצרו קשר וננסה לעשות משהו. זהו. תודה רבה. תלחץ. אוקיי.